הבית הישראלי מאופיין בהמון חום, אהבה ובלגן. ככה זה כשחפצים שאינם בשימוש יומיומי תופסים מקום במטבח, בחדר הילדים, בסלון ובכלל, בכל מקום בבית. מהיום יש פתרון. שירות הומבוקס, הדרך שלכם לפנות את החפצים שאינם בשימוש יומיומי ולהנות מהמון מקום פנוי בבית. אז איך זה עובד? אתם מזמינים את שירות הומבוקס באתר או בטלפון, ואנחנו מגיעים אליכם עם קופסאות מיוחדות להחסנת הציוד, אליהן תוכלו להכניס צעצועים שאינם בשימוש יומיומי, בגדי קיץ או חורף ועוד דברים שתופסים מקום בחדר הילדים. לקופסאות תוכלו להכניס גם כלי מטבח, סטים של צלחות וכוסות, כלי פסח ועוד כלים שאינם בשימוש יומיומי. מהסלון תוכלו לפנות את הספרים הישנים, תקליטים, דיסקים, אוספים שונים ואפילו את הציוד של הבעל מהמילואים. סיימתם להכניס את הציוד שאינו בשימוש יומיומי לקופסאות? אנשי ההחסנה שלנו יגיעו אליכם ויאספו את הקופסאות לאחסון במחסני אבייה שאינם שמורים ומבוקרים. ברגע שתרצו את הציוד בחזרה, פשוט תרימו טלפון או היכנסו לאתר, ואנחנו נגיע אליכם עם הציוד, או רק חלק ממנו, מה שתבחרו. הומבוקס, פתאום יש המון מקום בבית.